Non, tעזבו אותי! תעזבו אותי! בבקשה, אדוני, בבקשה. האם ידוע לנו מי האחראים? האם האשמים בחיים? לא ראינו דבר כזה. הוא משתנה כל הזמן. תראה, אנחנו חייבים לדעת מול מה אנחנו עומדים. מיכה אפסילון מוכנה להתפשר על 10% נוספים. מיכה, אתה מבין שפעילות בסגירת עסקה כזאת תוריד את ערך המוצר? סליחה, אפשר לעזור? מיכה, בוא איתנו. תדאגי שבעלי המניות יקבלו את כל כספם עד השקל האחרון. אתה רוצה שאני אבוא איתך? לא, אין צורך. מצטרף אלינו מאיר אהרוני. הוא מלווה אותנו בכל נושא החקירה. מאיר הוא נציג המרכז הלאומי לבקרת מחלות. כמות החקירות הזאת תיגמר מתישהו? מתי אני יכול לקבור את אחי? נתחיל מה לדעתך קרה שם. כבר סיפרתי לכם מהתפרצות, התחילה אצל רועי. הסיפור הזה אנחנו כבר מכירים. בסך הכל רוצים לדעת את האמת. אנחנו רוצים לדעת מה אנחנו עומדים. מהו הנגיף הזה? זה לא יכול להיות, אני לא הייתי בקרבת אף אחד מהם. אוקיי. זה אנשים כמוך וכמוני, עם ילדים ומשפחות. הם נשאים של נגיף מסוכן שאין לנו שליטה עליו. כדאי שנגלה אחריות ונימנע מספקולציות שרק יכולות לגרום לבהלה בציבור.